מתחיל עם פתיחה טובה של ארסנל, היא שולטת במרכז המגרש, ואז קסטורלה מנצל החלקה של מקארתי, שולח כדור עומק לאוזיל, ששולח את הכדור לפינה, ועושה מזה שער מצוין לארסנל, בהתקפה מתפרצת נהדרת, הנה כדור עומק המצוין, רובלקס לא יכול לעשות שום דבר מול הכדור הזה. עוד הזדמנות טובה לארסנל, הפעם צ'מברלין נותן לסנוגו, אבל סנוגו במקום להחזיר לו את הכדור, בועט מזווית קשה, רובלקס את הכדור הזה עודף. אברטון נכנסת לאט לאט למשחק, הזדמנות טובה, כדור טוב של ברי, מי ששולח את הכדור לרוחב השער הוא בעצם ברסי, אבל פינר מאחר להגיע. עוד ניסיון הגבהה של סניה, עדיפה לא טובה, מסוכנת של רובלקס, אבל רק למשקוף, ואז פריצה טובה של כ-50 מטר של ברסי. פלמיני לא עושה את האווירה כי יש לו כרטיס צהוב. את הכדור הראשון נראה לך מחמיץ, אבל כרגיל לוקח לו במקום, עוצר על הירך ושולח את הכדור לרשת ומחזיר את אברטון לקראת סיום המחצית לתמונת המשחק 1-1 במחצית. עדיין במחצית הראשונה הזדמנות נוספת, צ'מברלין עם בעיטה טובה, רובלקס עם עדיפה טובה, הכדור הולך לקרן. עוד הזדמנות טובה לקראת סיום המחצית עם הגבהה טובה של אוזיל במשחק מצוין, קסטורלה בועט מהאוויר, למזלו של רובלקס הכדור פוגע בדיסטנס ויוצא לקרן. מחצית שנייה מתחילה עם פריצה טובה של לוקאקו, עם כדור מצוין לברקלי שבועט לא טוב מעל המשקוף, ואז החילופים הטובים של ארסן ונגר, מי שנכנס למשחק הוא ז'ירו שמתחיל לאיים על השער. פה קסטורלה עוד שולח את הכדור שרובלקס מצליח להדוף, ואז כדור טוב שמקבל צ'מברלין, ומי שעושה טעות גדולה הוא ברי המנוסה שמכשיל את צ'מברלין בדרך לשער, למרות שסטורס וביינס בדרך. טעות גדולה של ברי, לטנברג מורה על נקודת העונשין. הנה הטעות של ברי, כל הניסיון, עבירה ישר לרגל. את הכדור הראשון שולח ארטטה לרשת, אבל השופט לטנברג מורה על כדור חוזר מכיוון שז'ירו נכנס לפני הזמן. את הכדור השני הוא שולח ארטטה לרשת ועושה מזה 2-1 לארסנל. חילופים טובים, גם רוסיצקי נכנס למשחק וסניה מקבל את הכדור מרוסיצקי, רואה ג'ירו וג'ירו עושה מזה את 3-1 ומבטיח לארסנל אולי את הניצחון. החילופים של ארסן ונגר, ג'ירו ורוסיצקי נושאים פרי. ארסנל לא מסתפקת, עוד התקפה מתפרצת נהדרת, שוב אוזיל מקבל מרוסיצקי, שולח לרוחב וג'ירו עושה את השער השני שלו, שער ובישול לאוזיל, 2 שערים לג'ירו. ארסנל בדרך לחצי הגמר ומבלי. אז ארסנל עושה את שלה, מחר נראה עם מנצ'סטר סיטי.